אז חברים, היום אני אראה לכם שיטה איך לנצח תמיד בזה קרביין או לעלות באיירון. אל תתייחסו שלי מקרו. אז קיצור, הנה אתם באים, כל אחד פותח איך שנוח לו. אני פותח ככה, זה יותר נוח. יש כאלה שהם פותחים ככה, יש כאלה שהם פותחים ככה. טוב, זה לא משנה איך כל אחד פותח, אבל אני מעדיף שזה יהיה ככה, יותר טוב. אז אתם בונים, אתם עושים ככה, רצפה, פירמידה, שים את זה פה, ואז פירמידה, רצפה, נעודד את זה, נעודדי, ואז איך קוראים לזה? אז אתם באים ככה, בונים נעלתי, ואז אם הוא כזה למשל, רגע אני יורד שנייה, אם הוא למשל כזה בא אחר כך תפסיק, אם בא אחר כך כזה מתחת, אם הוא כזה פה, חפון, למשל כזה לא, אם אתם רואים שהוא קצת עלה, אז די כבר! אז אתם באים, נשים אותם ככה, ואז נשים ככה, ועוקפים אותו בלי שהוא יפגע בכם. בסדר? עכשיו אני אעשה את זה במהיר, זה אולי קצת יהיה לי פשלות, אבל אל תתייחסו. נעשה כזה, נעשה ככה. נעשה ככה. ואני פותח. הנה, אני פשוט גרוע. נו באמת. תקבל מכות. נמאס לי, אי אפשר לעשות כלום בחיים האלה. נתחיל. נעינתי. וזה פה. איך שאמרתי. אז פשוט יכולו לראות איך שאתם רוצים תראו. ואם אתם פוצים את המשוגן, תעשו לו כזה ככה. בסדר, אני פשוט ילד פייטר, לקח לכם קצת זמן להתרגל. זהו. עכשיו אני פשוט אעשה פוליטיקאים, נראה לכם קצת מקרו, הסתכלו. אפילו לא סלח. עכשיו אני אפלתי. מה זה פינג הגורל? אני על 40 פינג ויש לי גיליבור. טוב, מקווה שנהנתם, יאללה ביי.